הרי רבותיי, אם אדם אין לו אהבת השם ואין לו התלהצות, מה זה התלהצות? חום. בהגיגית יבערש, הוא מתפלל בדבקות, הוא מתפלל בכוונה, הוא מתפלל באהבה. הוא לא מתפלל כמי שכפאו של, יאללה, בוא נתפלל, נו, איך הגמרא קוראה לזה כמסעוי. כמו אדם שיש לו מסע על הגב, צריך לפרוק אותו מעליו. יאללה, נו, נגמור עם זה, נתפלל ונלך. תגיד, מה אתה בא לפרוק כרטיס? אתה צריך להבין שלהתפלל לקדוש ברוך הוא זו מתנה. פעם שאלו את האדמו"ר רבי זלמן מלאדי, בעל התניא, היה גדול ועצום, היה מתפלל שלוש שעות תפילת 18. שאל אותו הרב, למה כל כך ארוך? אמר, תגיד לי, אם המלך היה נותן לך רשות לדבר איתו, ואולי היה מגביל אותך בזמן, היית מקצר או מאריך? אולי לא היית רוצה להפסיק לדבר עם המלך. אז אני, יש לי זמן לדבר עם המלך, הולכים לכם הקדוש ברוך הוא, אז מה? כמשיח לפני המלך, דבר איתו. כשאתם מתפללים, דעו לפני מי אתם מתפללים. דע לפני מי אתה עומד. מה זה דע לפני מי אתה עומד? מה, אני לא יודע לפני מי אני עומד? ממש לא. האדם צריך להרגיש השם לידי בזמן שאני מתפלל 18. אני מדבר איתו ממש קשה, זה בריא של רעים. זה מטורף, רבותיי, הקדוש ברוך הוא כביכול אומר, איך כתוב שם? אפנה מכל העסקיי, חס ושלום, זה היה בשביל שכתוב בכללות. אז בשביל חס ושלום להקות בשונא ישראל. אז מידה טובה מרובה מידה טובה. ברוך הוא כביכול מתפנה מהכל, וכביכול לא מתפנה מהעסקים, הקדוש ברוך הוא אין, זה לא בן אדם. וזה רק כביכול לסבר את האוזן, כי ככה זה המדרש אומר, שמי קשה מלוקנו, באותו רגע, הוא עונה לפלוני בשוויצריה ולאלמוני באנגליה, ופה אישה על המשבר הוא עונה לה, ופה הוא עונה לזה בתוך מצולות ים. בשנייה הוא עונה למיליארד בני אדם, והנה תיקח את ראש השנה. כולם עוברים בפניו כבני מרון. כמה זמן הקדוש ברוך הוא שופט את העולם בראש השנה? שנייה. מה שנייה? צריך לבחור זמן, אין מציאות של זמן. צריך לבחור המציאות האלה של עבר, הווה, עתיד, לפני, אחרי, זה מהויות שקיימות רק בגשמיים. הקדוש ברוך הוא לא מוגבל בכלום. לכן הסקירה שלו זה רגע כממרה, זה רגע. פעם, נגמר. אז כל אחד צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא אין אצלו כזה דבר של זמן, של עוד מעט, אחר כך, לפני, אחרי. תמיד שאתה מדבר איתו, מי כאשר אלו כל קורא לו אליו, זה לא האדם. תשמע, אני עסוק, חכה, אני עוד מעט אחזור אליך. אני אחזור אליך, תראה. אין דבר כזה. באותה שנייה הוא עונה. לאותה אישה על המשבר, ואותו אחד שצריך ישועה בפרנסה, אותו אחד שצריך ישועה בדבר כזה או אחר, השם נמצא שם בשבילו.